יאללה, אני נלך על השאלות, אני מקווה שאתם נהנות לכם, ואיזה כיף הולך להיות מחר. תראו לי מחור אלייך, אז בואו נתחיל. בדירה ביונה הנביא, בתל אביב, במאי 2020. באותו מקום, באותו אירוע, צירפתי לה את הצורה במעלית, ביזיתי אותה שמה, היא ממש אמרה שנסתי אותה, אבל הנה, פה לשם אנחנו מתחתנים מחר. משתנה, נורא משתנה. אני בגדול יכול לאכול כל המחזה עוף, אני מאוד אוהב את זה, אבל בגדול אני מסתכל על באמת אוכל שאני אוהב. סושי, המבורגר, פיצה, זה, אני כל הזמן משנה. לחם עם קוטג' וחביתה. אין, לא מבין את הבעיה הסטייה שלה, אבל בסדר. את הפנים, כל פעם שאני מסתכל עליהם, וזה גם כמה שהיא מעצבנת אותי לפעמים, וכמה בא לי... היא עדיין בחורה הכי יפה והכי מדהימה שיש, מושלמת, וכמובן התחת המקסים. אני חושבת שהנהדר הזה, משהו מיוחד, ועכשיו אני יודע שמתפדחת ושל נו, הכל בסדר, בשביל זה אני פה, כדי לפדח אותה. אני הבן אדם הכי מעצבן בעולם. בקלות אני מטריף אותה על הכל, היא משתגעת מכל דבר שאני אומר. וזה מה שאני אוהב לעשות, אני אוהב לשגע אותה.